או לא? לא. אין, אתם שניכם נקיים, טוסו צפונה ישירות לשדה. נמצא לי קטשע. קצת לשדה, אבל אין לי דלק כמעט. יש לנו מעל השדה שני מטוסי אויב, ועוד אחד שנחת כבר. גוביין זה אויב? כן. לא, יש אחד אויב, אני רואה. יש שניים, שניים גובה שתיים. יש לי טיל, אני הולך על אחד מהם. הוא בא לכיוונך עכשיו. גובה נמוך. כמו שנגמר לי הדלק תכף. פותח שמאלה. אני לוקח את הקדמי. מגיעים אליכם שניים באירופי. 700 ליפות. אחד מהם נפל, התחסק. שני פונה חזרה צפונה. דניאל, אתה... יש לך עוד חימוש? יש לי טיל אחד. דניאל על הקרקע, אבל... אני לא מחובק כבר. לא, יש לי... אבל אין לי דלק, אני גמרתי דלק, זהו, גמרתי דלק, אין לי דלק. לא, אני אומר, יש אחד מהם שנחת בשדה. היית נוסע אליו והרפיל אותו עם התותח. עכשיו הוריד אותי. אני רואה אחד. אלון, אתה על הגארד. אתה לא על הטרילר הזה. טוב, אין לי דלק, אני... יש לו תקלת גלגלים. אתה יודע למה? הוא עם שני גלגלים בחוץ. נחת נחיתה כבדה, ואז אמרי והפיל את... יאללה, אני נטשתי, אין לי דלק. לא, הוא בדיוק חלף אותך, נירס. אבל אין לי דלק, נכבה לי המנוח, אין לי חשמל. תראה את המטוס שלך הלך. מי חטף? מטוס לשעבר של נירס. אמיר, ממש שם יש אויב גובה שלוש. יאללה. מי שהפיל את ניר? כן. חיובי, על אף שלך גובה שלוש. הוא עליך, שים לב. בגובה שלך, על אף, קרוב. רואה אותו? אוי, זה אדון לא טוב. נייס. איזה רע זה. מיר, לך תוריד את אוסקר, הוא נחת בשדה. איפה? יש עוד אחד אחריך. לא, יש עוד אחד אחריך. מה, השש שלי? כן. לא, הוא רחוק אבל בטירוף, עזוב. אין לך דלק לזה. הוא בצד המערבי של השדה. בצד שמאל של השדה, איפה שהטקסיווי. לא האחרון, אלא אחד לפני, יש שם דטק בקצה שלו. בתוך הדטק. לא בזה, צד שמאל, אני בצד שמאל. רוצה שמאל שח שני. איפה שאתה, בדיוק איפה שאתה מחב. הוא בתוך הדטק. השני משמאל? כן. זה? אני לא רואה אותו. לא, אחד ימינה ממה שעברת. טוב, כל הכבוד חבר'ה, ניצחתם. אנחנו נחליף את המשימה ונתחקר. זה לא שהם איווקס בסוף? זה לא שהם ניצחו, זה שאנחנו הפסדנו. אתה רואה אותו? בזוג. אנחנו ניצחנו ביג טיים ואתם הפסדתם ביג טיים. לא, לא, מצד שמאל שלך, אמיר. אני חושב שראיתי. מצד שמאל שלך בזוג, הוא ברחוק ממך. מבקש, רוג'ר. יש סטרימינג שאני יכול להצטרף? עוד מעט, כבר הרבה אחרות. עדיין אין? אוקיי. צריך למשוך את הקובץ של המשימה. הערות למשימה בינתיים? היה מיתר מעולה. זה עבד. היה המון המון זומים, זה היה...